Culture Buzz Shalom. My name is Hamutal Bar Yosef. I was born in Kibbutz Tel Yosef. I live in Jerusalem, Israel. I'm reading from my book Hishtavut. The name of the poem I'm going to read is Matana, a present. הייתי בת 9 כשהחלטתי לעשות מתנה לאמי ליום הולדתה. לעשות לבדי, ולכן בסתר. משהו שאני יכולה. משהו שעשיתי לבד. שיעשה לה הפתעה. שיהיה נחמד בעיניה. שיעשה לה קצת שמחה. בסתר תפרתי ממחתה, מפית אוכל, מטלית ומשהו שדומה לארנק. בסתר גזרתי את צמיחת הבובה לפיסות בד צבעוני ותפרתי אותם בתפר מחלף ותפר מסרק שלמדנו. אמי קיבלה מאבי סיכה מכסף של בצלאל, עשויה חוטי פיליגרן, בצורת שני הרים תאומים. היא הניחה אותם בין שדיה על השמלה הכחולה. על המתנה שלי היא אמרה, יותר טוב היה לעשות דבר אחד גדול. יותר מ-50 שנה נשארתי המומה. לא היה לי מה לענות. יותר טוב היה לעשות דבר אחד גדול. הבנתי יותר ויותר. היא מתה לפני שנים לא רבות, בלי שדיברתי איתה על זה. אבל היום נודע לי פתאום שבקרוב אפגוש אותה ואומר, אמא, זה מה שעשיתי, זה מה שיכולתי. ממחתה, מפית. מטלית, משהו שדומה לארנק.